יוצא לנו שאנחנו באזור חרמש, באים מהבאקות, איך שאנחנו קראנו לזה, שזה באקה אל-גרבייה, באקה אל-שרקייה, ונוסעים לכיוון חרמש, ואופה, יש איזו קופסה גדולה על הכביש, ואנחנו, טוב, עוצרים את הג'יפ, 150 מטר, whatever, כל הנועל הזה שיש חפץ חשוד, ועולים בקשר, השעה לדעתי איזה 3-4 הצהריים, עולים בקשר, טוב, יש פה חפץ חשוד, בבקשה לשלוח חבלן, טה-טה-טה-טה, אומרים לנו, תמצא מקומי, שיזיז את זה מהכביש. עכשיו, אני בשלב הזה מודע לזה שזה כבר, שזה אסור, שאי אפשר לעשות את זה. אני אומר למפקד של הסיור, שזה לא היה אני, ואני אומר לו, את השם שלו, אתה לא יכול לעשות את זה, זה אסור. אנחנו לא קוראים פה לבן אדם. אומר לי, עזוב, זה בסדר. זה הפקודה שהחמל נתן בשלב הזה. טוב, אני אומר, תקשיב, החמל זה החמל, אבל יש פה כבר הוראה של בגס שלא משתמשים במגן אנושי. ואנחנו, והוא כזה תופס מישהו, במקרה בדואי, והבן אדם לוקח את זה בשיא הרצינות, כאילו, הוא חושב שעוד רגע הולך למות. הבן אדם ממש התחנן על החיים שלו. לא, הם רעים, כילל את הרשות הפלסטינית, כילל את כולם, אני אוהב את צהל, כאילו, הבן אדם נכנס לזה, אני עוד רגע כאילו באתי, ואמרתי, יאללה, בוא נראה על זה, נעשה משהו, וכלום. ואני אומר למפקד של הסיור, אין שום מצב שאתה נותן לבן אדם לעשות את זה. לא, אתה הולך להבטח לשם. אני אומר, טוב, הוא עולה שוב בקשר, והתגובה שקיבלנו בקשר, זה הוראה של המחת, להגיד לבן אדם למקומי שיזיז את החבילה הזאת, ושוב הבן אדם נורא כאילו הזדעזע מזה שהוא עוד מעט הולך להתפוצץ, מספר לנו על המשפחה שלו, אפילו באיזשהו שלב סיפר לנו שיש לו קרובי משפחה שהם בצהל, בבקשה שפשוט נחפש מישהו אחר שהוא לא קשור לזה. ובשלב הזה המפקד בטוח שטוב, הוא בטוח קשור לזה, עכשיו אין סיכוי שיוצא מזה. והסיפור העצוב והשמח זה שהבן אדם בסופו של דבר הזיז את זה, היא ממש כאילו שרואים עליו שהוא מאמין שעוד רגע הוא מתפוצץ, היו שם צעקות, זה היה בכלל לא נעים, ולמזלו ואולי גם למזלנו, לא קרה שום דבר, אבל השתמשנו בו בתור מגן אנושי.